هنا مرميلادة أو فالاي. ما يشلخ شم. سليخة. كما أودف شري. أين أخل بكيدا؟ أنا أمر تاني رو أكل. تنو ليتزي. סליחה, אני מסתערת, צריך לתת. שוב, אני אראה את זה, אתם נשארות אחרי הבית ספר. אני לא חוזרת לזה. בלי ממתקים אני לא יכולה לחיות. אני חושבת שהיא לא רואה. אז הגיע הזמן לראות מה יש במפה שלי. וואו, זה כל כך כיפי, יש פה עיניים במרמלדה. אני מסכימה, זה כל כך טעים, זה מה שצריך בזמן השיעור משמם. זה כיפי. איך את הבאת את זה? איך? אני פשוט ישבתי בערב, ואני לא עושה שיעורי בית כשאני רעבה. מה אפשר לשים לכאן? נכון, אפשר לשים הכל לכאן, ואף אחד לא תשים לב. זה נהדר. כן, וזה, זה חכם מאוד. עכשיו אני... צירי, את חושבת שזה קלמר? יש כאן צ'יפס! זה כל כך טעים? אני כל כך חכמה? גיאוגרפיה, זה באמת משמם. אם אין פרינגלס לידי, נכון, זה כל כך דומה. אז אני יכולה לשים את זה לתוך הקלמר ולשים לכיתה. הנה, מצחיק. בדיעבון. טעים. מה אתן עושות? אני שמעתי שמישהו אכל כאן. אני לא רואה כלום. אז מה, אין? טוב, תראו לכאן. נראה שזה עבד. תני לי חמש. כל כך טעים. אז מה, בנות? הגיע הזמן לצייר. הנה! מה זה? מה? אוקיי. אני אוהבת את זה. שכחתי! יש לי סוד אחד, ונסדי. מה את חושבת, זה טעים? ואני אתם עכשיו. זה כל כך מגניב. טעים, נכון? יחס. את אוכלת צבע? עכשיו אני אספר לך הכל. אני אכלתי סירופ כשאני הייתי בבית, וזה היה טעים מאוד. ועכשיו אני עד עכשיו, יש לי ריר. אני ציירתי והתבלבלתי בצבע וסירופ. אני טעמתי את הצבע האמיתי. לא, זה כל כך... מה זה? מה בידיים? אקריל? איך אני יכולתי לעשות טעות? זה כל כך מגעיל. נכון. מה אם לשים את הסירופ לתוך המזרקה ולשים לתוך הצבע? אוקיי. זה גאוני. עכשיו אף אחד לא תחשוב שיש שם משהו טעים. אני יכולה להביא לכיתה הרבה מהם. יהיה חיים מתוקים. יש. עכשיו אני הבנתי. כן, זה נהדר. תראי מה יש לי. את חושבת זה גם צבע? לא, זה אוריו. עוגיות תמיד בזמן. מה את חושבת על זה? וואו, זה נהדר! תשמעי, אני ציירתי, ודבר בא אליי על הפינגר סקייט. ואז הוא הרס את העוגיות שלי. אני כעסתי, ופתאום אני ראיתי שצבע שלי דומה לאוריו. בינגו! ואז אני הבנתי איך לעשות תוכנית. עכשיו אני יכולה לאכול בזמן השיעור כשאני רוצה. הזמן נגמר, תראו מה אתן עשיתן. מה? ריק? שכחנו. סליחה, היינו צריכות לצייר, נכון? שום דבר לא עובד. מה נעשה? טוב, סירופ שלי. הנה הוא. נראה לי שזה דומה לציור. מה אתן עושות כאן? הבנתי הכל. בבקשה, תנו לי את זה. מה זה? עוגיות?
בסירופ, שוף, אתן, זהו. הנה, היא פתחה. מה אנחנו נקבל כאן? 16 פלוס 4. עכשיו אנחנו נבדוק את זה. ואני לא רוצה לספור. יש לי רעיון יותר מגניב. ונסדי, מה אתה חושבת על זה? יותר מדי קשצי. את יודעת שכפתורים כאן לא עובדות? כי אפשר לאכול אדם. זה כל כך מעורר תיאבון? מגניב, את רוצה לטעום? מה? כפתורים? לא. את לא הבנת. אני פשוט ישבתי ומכשיר שלי נפל. אז אני הייתי צריכה לעבוד ואכלתי סקידלס. ובמקום הסקידלס לקחתי את הכפתור. זה כואב לי, אבל אני הבנתי שאפשר לשים סקידלס במקום כפתורים. זה היה מגניב ואני שמתי אותם שם. ככה. מגניב, נכון? מה את חושבת על הרעיון שלי? מגניב. גם לי יש משהו טעים. טעים, טעים מאוד. מה? מה את אכלת? אתמול אני ישבתי ובדקתי את המחברות שלי. את יודעת מה? מישהו צייר שם את הלב. אני לקחתי את המחק כדי להיפטר מזה, למחוק את זה. אבל זה היה מרשמלו. ואני הבנתי. אפשר לשים מרשמלו במקום מסטיק. זה מושלם. צריך פשוט להיפטר מהעציפה ולשים את זה על המרשמלו. לכאן. מוכן. וואו, זה כל כך מגניב. וזה שווה ל-20. למה אתן אוכלות? מה קרה? את חושבת שאנחנו אוכלות? זה מוזר מאוד. בוא נמשיך. נראה שהיא לא שמה לב. כן, נכון, עבד. אתן ידעתן שאפשר לראות כשוונסדי מחייכת קשה מאוד. אבל תמיד אפשר לראות את זה כאן בסרטונים שלנו. יש כאן צבע, זה מצחיק. קומון! לאכול מחק? באמת? אתן חושבות שאפשר לעשות את זה? אני אוכלת כפתורים ב... שכחתי. מחק ומרשמלו. או, לא, לא זה יד.